להשמיע רעשים. Simba! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? אז שוב מגיע, סוף שבוע, ויש לי בית טרק, כן ההורים שלי בחולה, אז נשאר איתי רק שק פתוח, קניתי אונס של מצב רוח, ויש לי ים בבן אנד ג'ריס לכינוח, יש בירות, יש וודקות, יש ספרייט במקרר, ויין שאבא שומר, עוד מתקופת השומר, אז לא כדאי לאחר, ולא כדאי לוותר, הכן כדאי שתסתדר, וכדאי שתמהר, כי על המסיבה הזאת כולם בונים, כולם רוצים להיות בפנים, להיות בעניינים, יש כבר פתיחת שערים, 12-30, בחוץ אני סופר, לפחות 250-90% נשים הישג מרשים לכל הדעות, כי זה להיות או לא להיות שכל אחד מכיר אש, אש, מדורה, כל שבוע בחורה סימנים של עקבות על הקירות ובתקרה נותנים מאוד בפוש ירוק ולא צריך כוסות כולם מלבלגנים ולא יודעים מה לעשות אחת אחרי חצות ולא הולכים לישון יש ים בחנייה, טיסה חינם, משקה לישון במסיבה הזאת הכל קיים ים ועד בת ים כסף יכול להיות בבחורות מסובבים את העולם מה רוצים כולם? הרבה ומהכל סקסרים ורוקרות עוד סיפור של בחורות אני כבר לא יכול לראות זה להיות או לא להיות במסיבה הזאת יהיה פיצוץ במסיבה יהיה פיצוץ, פיצוץ יהיה פיצוץ, אז מה? תעשה, תעשה, ככה הכל עכשיו, הכל, הכל. וואי, אחי, זה טוב. וואי, אני מרגיש גיל איזה... כאילו, זה לי ישן. וואי, זה ילד. וואי, תכלס, יצא גברת. וואי, יצא גברת, יצא גברת. וואי, יצא גברת, אבל נראה לי שבאת לעשות עיגול עכשיו. I'm sexy and I know it.